בוקר טוב. אני שולח מכאן איחולי החלמה מלאה ליהודה גליק, שנפגע מכדורים של מרצח נתעב. אני דיברתי עם אשתו, והבוקר עם אביו פרופסור שמעון גליק, ואמרתי להם שיחד עם כל עם ישראל אני מתפלל להחלמתו של יהודה, ליציאתו מהסכנה. אני בטוח שאני משקף בזה את כל חברי הממשלה ורבים רבים בעם ישראל. אני מבקש להביע הערכה רבה לשב"כ ולמשטרה, שתוך שעות ספורות פענחו את הפשע והגיעו למבצעו. ישראל פועלת בתקיפות נגד מחבלים, נגד זורקי אבנים, נגד משליכי בקבוקי תבערה וזיקוקים. אנחנו גם נחוקק בעניין זה חקיקה יותר תקיפה, רובוסטית, וכל זה כדי להחזיר את השקט והביטחון לכל חלקי ירושלים. אני הנחיתי על תגבור כוחות מסיבי ותוספת של אמצעים כדי להבטיח את המשילות ואת החוק והסדר בבירת ישראל. ייתכן שאנחנו נמצאים במאבק ממושך, אנחנו נחושים להצליח בו. אנחנו בוודאי עומדים מול ניסיונות התססה שיטתיים מתמשכים של גורמי האסלאם הקיצוני. הם מבקשים להצית בירושלים אש דתית, ועל ידי כך להעביר את המזרח התיכון כולו. המקום שהם מכוונים אליו יותר מכל הוא הר הבית. הם מפיצים טענות שווא כאילו אנחנו מתכוונים להרוס או לפגוע במסגד אל-אקצא, וכאילו אנחנו מתכוונים למנוע ממוסלמים להתפלל בהר. והם משתמשים באמצעים של אלימות מילולית ואלימות פיזית בניסיון להדיר יהודים מלעלות להר הבית. אנחנו לא ניתן לזה לקרות, ובאותה מידה לא נשנה את סידורי הפולחן ואת הנגישות שנהוגים בהר הבית זה עשרות שנים. אנחנו מחויבים לשמור על הסטטוס קוו ליהודים, למוסלמים ולנוצרים. מאז ימי אברהם אבינו, הר הבית הוא המקום המקודש ביותר לעמנו, ועם זאת הר הבית הוא גם הקילומטר הרגיש ביותר עלי אדמות. לכן לצד העמידה האיתנה על זכויותינו, אנחנו נחושים לשמור על הסטטוס קוו לכל הדתות כדי למנוע התלקחות מהר הבית, בתוך הר הבית, סביב הר הבית. קל מאוד להצית אש דתית, הרבה יותר קשה לכבותה. המסרים האלה עברו בצורה החדה ביותר, גם לאבו מאזן ולכל הגורמים. וכשאני אומר לכל הגורמים במרחב וגם בתוכנו. מה שנדרש כרגע זה הרגעת הרוחות. מה שנדרש כרגע זה אחריות ואיפוק. והדבר הזה נכון תמיד, אבל הוא נכון בייחוד עכשיו. כשהמזרח התיכון כולו שטוף, נשטף, בשטף של קנאות אסלאמית, וכשמדינות חשובות מסביבנו, מדינות ערביות חשובות, רואות עין בעין עם ישראל את הסכנה לכולנו מהאסלאם הקיצוני. ולכן אני קיימתי מגעים שונים ב-48 השעות האחרונות עם גורמים מסביבנו וגם עם מזכיר המדינה קרי כדי להרגיע את הרוחות. ולכן גם פניתי אמש ליושב ראש הכנסת, ואני פונה היום לחברי הכנסת מכל חלקי הבית וגם לחבריי השרים. אלה ימים רגישים במיוחד. אל לנו לשחק לקיצונים שבאויבינו. אני חושב שמה שנדרש כרגע זה לגלות איפוק ולפעול יחד כדי להרגיע את הרוחות. ואני מבקש מכם להצטרף אליי במטרה לשמר את הסדר הקיים, שאיש לא ייפגע. בוודאי לא הזכות שלנו לעלות להר, אבל לא לשנות את הסידורים. אני מבקש גם להימנע מיוזמות פרטיות וגם מאמירות בלתי מרוסנות. ברגע זה מה שנדרש זה ריסון, איפוק ואחריות. תודה.
אני מודה לשר שלום שהוא ציין תאריך מאוד חשוב בתולדות ישראל על אותה הצהרה שהכירה למעשה בזכויות ההיסטוריות של עם ישראל בארצו והניחה את היסודות למה שהם קראו הבית הלאומי, אבל בסופו של דבר הייתה המדינה. אני חושב שראוי לתת הרבה שבחים ליוזמי הציונות אז, וכמובן ויצמן. מה שלא ידעו זה הגורמים שעמדו בממשל הבריטי לטובתנו. היה שם אז פלג ציוני חזק מאוד, זה לא כולל רק את בלפור, זה כולל גם את מרק סאקס, שידעו לכם, שאיש אינו מכיר את תרומתו להצהרה הזו, אבל אנחנו זוכרים ומברכים אז וגם היום את אותם אנשים בין אומות העולם שלא שכחו את ההיסטוריה, זוכרים את הקשר שלנו לארצנו ואת הזכות שלנו למדינה משלנו. זה קיבל את הביטוי הראשון המוחשי, המדיני, באותה הצהרה, ב-2 בנובמבר 1917. תודה לכם.